אולי זה רק היום המיותר הזה, אולי זה רק אצלי ושם זה לא כזה מסובך, זורקת את הכל לפח. אולי הכל יקרה אם לא אחשוב על זה, אולי זה לא נכון, הלחץ בחזה מסוכן, זה בסדר שאתה לא כאן. אז מה יקרה מחר, ומי יבוא לי טוב, וכמה עוד סיבות אני צריכה רק לעזור. בא לי לנסות, בא לי לעשות, נמאס לי לחסות, אני כבר לא שואל. אולי זו רק בחירה שלי למעשה מכורה, כאילו יש לי באמת ברירה. אולי זה מתגשם אם רק רואים את זה, אולי לשכב איתך זה כבר לא ישנה שום דבר, הזיכרון שלי לטווח קצר. אז מה יקרה מחר, ומי יבוא לי טוב, משוגעת, זה בסדר גם אם קצת משוגעת.